עם הכניסה לסגר באזור מרץ, אפריל, התחילו להיות המון דוחות, אסטרטגיות יציאה קראו לזה אז, כל מיני תרחישים, איך אפשר לצאת, איך אפשר לטפל בקורונה לטווח ארוך. אז הרעיון שלנו היה לקחת את, בעצם את כל הרעיונות שענו באסטרטגיות היציאה השונות, ולהכניס את כולם לתוך ממשק אחד, לתוך סימולטור אחד, שיוכל באופן יחסית פשוט להשוות ביניהם. לקחנו בסיס נתונים מ-all over, מאיפה שהצלחנו למצוא, כל הנתונים נתונים חשופים, גם שהיה לנו קשר עם הצט"ם, צפה בטיפול מגפות. מה שאנחנו קיווינו להשיג זה איזושהי טענה של רמת השיח, רצינו שהשיח יתבסס על עובדות, שיהיה אפשר, אם מישהו מציע, נניח לסגור את בתי הספר, שאיזשהו סימולטור שמראה בדיוק מה המחיר של סגירת בתי הספר, מה הצפי. היתרון של האפליקיישן דיזיינר שהוא נתן לנו לקחת קוד מטאבי, שזה הקוד שאנחנו עובדים איתו בצורה שוטפת, ובצורה יחסית מהירה, יחסית אוטומטית, להעביר אותו לאיזשהו ממשק שבן אדם חיצוני יכול לעבוד איתו. אם זה ברמת הכפתורים שכאן לקשר אותם המשתנים של מטה, קודם כל הוא היה מאוד נוח, מהר מאוד נכנסתי אליו, נבנות את הממשק הראשוני, בוא נגיד אהב טיפוס, זה היה איזה עניין של יום וחצי עבודה ככה, משהו בסגנון הזה, שאני מתחיל מאפס, פעם ראשונה מוריד איזה דמו ראשון, רואה איך את מי עובד, מי נגד מי, ועד שיש לי ממשק ראשוני שאני מחבר את הקוד, זה שהוא נגיש שכולם, כל אחד יכול להוריד את זה למחשב שלו, לעבוד עם עצמי, להוריד, לחסר, להוסיף אסטרטגיות וכן הלאה. לא צריך להיות מומחה, לא צריך להיות איזשהו מתמטיקאי, אז מבוסס פה גם עניין של שקיפות. הקום פתוח על השולחן, רואים איפה הפרמטרים תנועים, האנגוריתם חשוף, את הקוד אפשר להוריד, ודי מהר פנינו לסיסטמטיקס לעזרה בכל מיני נושאים, קיבלנו תשובה נורא מהירה, הם נרתמו יחד איתנו, וזה היה פשוט כיף, וזה מאוד מאוד עזר לפרויקט, לקבל את הפידבק הזה, ולהריץ קדימה את כל הנושאים הטכניים שנקראנו איתם. מה שיפה בפרויקט הזה זה שהוא לקח הגנאי מתחומים שונים. אנחנו עבדנו עם צוות של הקבינט האזרחי, שהוא מומחה בפוליסי, הוא עוסק במדיניות ציבורית, יש שם אנשים שהגיעו ממשרד ראש הממשלה בעבר, ואנחנו בדרך כלל לא רגילים לדבר איתם, והם לא רגילים לדבר עם מתמטיקאים. ומה שעשינו פה היה לשלב בין העולמות האלה, ובעצם לבנות כלי שמישהו שעוסק במדיניות, שעוסק בהתוויית מדיניות, מקבל החלטות, יוכל לעבוד בו.